תכירו את עתליה בן אבא. צעירה ירושלמית, בת 22, שעומדת במרכז לוגו חדש בשם אובג'קטור, המתעד את תהליך הסירוב שלה להתגייס לצבא. עתליה היא רופדה לחדמה העסקרי, לאסבב סיאסי ודמירי. سجنت في السجن العسكري لمدة 110 أيام وتم إطلاق سراحها في نهاية هذه المدة. סירוב להתגייס לצבא זו תופעה שולית למדי בישראל. בין השאר כי הגיוס הוא חובה ולכן סרבנות היא עבירה על החוק. למרות היקפה הנמוך של התופעה, היא מציפה שאלה שמעניינת אותנו. צעירים יהודים שמתנגדים למדיניות הממשלה כלפי הפלסטינים בשטחים. כיצד הם פועלים כשהם נקראים להתגייס כדי לבצע בפועל את המדיניות הזו? التقينا بها واجرينا معها محادثه في بيتها في القدس. ده מאוד היה לי חזק בראש. אני רוצה לעשות משהו שהוא אחראי כלפי החברה שלי. ומבחינתי זה היה לסרב, כי זה היה לעשות אקט שהוא מאוד מאוד כנה ומאוד ישיר. והוא אומר משהו שזה מרגיש שאף אחד כמעט לא אומר. אף אחד לא אומר, יש פה כיבוש, זה חייב להסתיים, זה נורא. I think the relationship between her and her family and the process that they go through is the most compelling and universally relatable. I was seeing what's really going on in the occupied territories. It's not equality in any way. True, because it's what happened, it's the two sides became more extreme. Between us and the Arabs will never be any peace. Your mother, she was fighting to go into the army. Now it's different. My mother was an officer in the army, and my sister and I, of course, were in the army, and then all the women in the family, we have this mission to build a state and to keep it safe, and you're asked about it everywhere you go. You know, what did you do? אז הסרט הוא באנגלית, שזה קצת מוזר בהתחשב לנושא המאוד ישראלי ומקומי שהסרט עוסק בו. עכשיו בדיעבד אנחנו פתאום מבינים שזה קושי רציני. בזמן שעשינו את הסרט הזה היה נראה לנו מאוד הגיוני, כי מולי היא הבימאית והיא צריכה לדעת מה קורה. איך הסרט השפיע על המערכת יחסים שלכם פלסטינים? הרבה מהשיח שאני רוצה לקיים ומהדיאלוגים שאני רוצה לעשות הם עם פלסטינים. ואני חושבת ש... היותי סרבנית מצפון, או היותי מישהי שבחרה לא לשרת בצבא הכובש, מאפשר לי לנהל שיחות אחרות עם פלסטינים. וזה דבר חשוב. אני רוצה להראות לך עכשיו אדם שבאמת לפני הצבא הרגיש דברים דומים אלייך, אבל בחר לפעול בדרך שונה בעקבות התחושות האלה. לפני הצבא היו לי כמה התלבטויות בנוגע להאם להתגייס או לא. בעיקר בגלל הביקורת שהייתה לי ועדיין יש לי על הכיבוש. בסופו של דבר החלטתי כן להתגייס, בין היתר כדי להשפיע מבפנים. ההשפעה שכן הייתה לי, אני חושב, הייתה ההזדמנות שלי לדבר ולשכנע ולהשפיע על דעת הקהל. כשהייתי חייל, ניהלתי עשרות שעות של שיחות עם חיילים אחרים ועם אנשים באופן כללי על המצב בשטחים ועל הכיבוש, ואני חושב שבסופו של דבר כן השפעתי, כן השפעתי על דעת הקהל. אמרו לי את זה הרבה, שכשאת בצבא אז את מקבלת איזשהו מפגש עם הציבור הישראלי שלא היית מקבלת אחרת. אולי זה תלוי בן אדם, אבל אני חושבת שאני יכולה לנסוע למקומות ולדבר עם אנשים גם בלי להיות בצבא. לא יודעת, להשפיע על דעת הקהל בישראל, תמיד יש איזשהו עניין כזה שאם את לא היית בצבא, אז אין לגיטימציה למה שיש לך להגיד, ואני חושבת שזה ממש בעיה, ואנחנו לא צריכות לשתף פעולה עם זה. כאילו, אני בטוחה שיש לכל הדברים שיש לי להגיד לגיטימציה, יש לדעות שלי לגיטימציה, אני מבוססות על דברים שראיתי, על דברים שכזה חיפשתי וחקרתי לגלות, ואני לא צריכה להיות בצבא כדי לדעת אותם. וזה ממש נראה לי כזה קונסנזוס שחשוב להרער עליו. You're too optimist, but the world is not that way.